ברוכים הבאים לגן לאומי תל לכיש. זה אחד מהאתרים המרתקים ביותר שיש לנו פה בשפלת יהודה. זו העיר הזו, היא השנייה בחשיבותה אחרי העיר ירושלים. זה אתר כל כך מקסים ואני אקח אתכם בסרטון הקצר הזה לראות מה יש לנו באתר הזה. אנחנו עולים במעלה השער של תל לכיש. שימו לב שבעקבות עבודות הפיתוח פה בגן לאומי תל לכיש, שהן אוטוטו הולכות ומסתיימות, יצרנו עבורכם את המעלה ואת ההנגשה על מנת שכל אחד יוכל להגיע ולראות את העיר הזו במלוא תפארתה. אנחנו פסים במעלה השער שמוביל אותנו אל העיר לכיש, עיר עתיקה שמתחילה אי שם בימי הכנענים, בתקופת הברונזה התיכונה, וממשיכה ושיא תפארתה, ככל הנראה בימיו של רחבעם. את העיר נבנית בשנת 925 או 920 לפני הספירה. זאת אומרת שההיסטוריה שלנו מתחילה 3,000 שנים לפני הזמן שאנחנו נמצאים. המעלה הזה היה כבש של אדמה שהוביל אל מערך השערים של תל לכיש. מערך השערים הזה הוא המבואה והכניסה, אולי המקום החשוב ביותר בעיר הזו ובכל עיר, כי השער הוא המקום אליו מתנקזים כל האנשים ואליו מגיעות כל הדרכים. מסביבנו אמנם יש עצים, עצי יער של קק"ל, אבל תסתכלו למטה על הגפנים. המראה הזה של הגפנים המסתרגות הוא המראה שצריך לדמיין אותו פה בתל לכיש לפני 3,000 שנים. העלייה אל השער מובילה אותנו למערך של שני שערים. שער אחד מימיו של רחבעם ועד המאה השביעית, והשער השני הוא מהמאה השביעית. אפשר לדבר על תל לכיש רבות, אבל אני לא רוצה לשעמם אתכם. אז בואו נראה את הדברים הבאמת מעניינים. אני נכנס אל השער של המאה השביעית, אל אותו שער שמוביל אל רחבה גדולה וסביבה סדורים חדרים, כאשר השער הזה הוא מורכב משני מגדלים משני צדדיו, ושימו לב לתעלת הניקוז שמנקזת את המים ומוציאה אותם החוצה, כי זה המקום הנמוך ביותר בעיר. המקום הזה נחפר לפני שנים רבות על ידי בריטי, שגם מצא, בוקר טוב, שלום, שמצא את מותו לא רחוק מפה. שמו היה סטארקי, ואותו בריטי הוא הראשון שחופר בתל לכיש אי שם בשנות ה-30. החפירות שלו העלו ממצאים מרתקים. בין הממצאים המרתקים אנחנו נמצאים באחד מהחדרים שנמצאו בו מכתבים, מכתבים עתיקים, מכתבים של חרסים שבורים שעליהם נכתב בדיו. אבל הדבר המעניין ביותר הוא שיש לנו על חרס מספר 4, שהוא ממש פה מוגדל על מנת שכולם יוכלו לקרוא אותו. אתם מצליחים לקרוא? אני מניח שאם תתאמצו, בוודאי שכן, אבל יש לנו פה את התרגום. אולי הדבר המעניין ביותר בתוך הטקסט הזה, שממש הוא טקסט בעברית, ישמיע אדוני את אדוני אתה כיום שמועה טוב. שימו לב, זה עברית שאנחנו יודעים לקרוא אותה ולדבר איתה. ואתה ככל אשר שלח אדוני, כן, עשה עבדך. כתבתי על הדלת ככל אשר שלחת אליי. וכי שלח אדוני הגדבר בית הרפיד או הרפד, אין שם אדם. ושמחיהו לקח את שמעיהו ויעלהו העירה. ועבדך אינני שולח לשם אותו עוד היום. כי אם בבוא הבוקר
וידע כי אין משואות לכיש. אנחנו שומרים ככל האותות אשר נתן אדוני, כי לא נראה את הזקה. אם הצלחתם להבין, זה רגע של דרמה. רגע של שנת 587-586 לפני הספירה. את הבבלים צובעים על ארץ ישראל, מחריבים עיר אחר עיר. ומה קורה פה בתל אחיש? פה יש מצודה גדולה, יש פה אנשים, והם מחכים לראות את משואות האש ומשואות האשן בלילה, ומחכים לראות מי שרד ומי לא שרד. והמכתב הזה נותן לנו, פותח לנו צוהר קטן אל אותה תקופה. הוא מספר שכנראה הערים התחילו ליפול עיר אחר עיר, כי בבית הרפיד אין אף אחד, וגם בהזקה כנראה אין אף אחד. ופה בלכיש, אחרוני המתבצרים מחכים אל הבבלים שיבואו משם, וכנראה היה פה קרב עקוב מדם. אז זה רק רגע סי קטן בימיה של לכיש, שמספר את סופה של התקופה. אבל בואו נלך מעט אחורה, אל ימים טובים יותר, בהם התקיימה פה ממלכה. אנחנו פוסעים במעלה השער, ונכנסים תכף אל העיר. העיר הזו שהתקיימה במהלך המאה השביעית והשישית, כפי שראינו קודם, התקיימה גם במאות שקדמו לה, במאה העשירית, במאה התשיעית ובמאה השמינית. ואני רוצה לקחת אתכם אל עוד רגע סי אחד בתל אחיש, והוא שער העיר. אני פוסע במעבר השער, שער שמורכב משישה תאים. זה אחד מהשערים הגדולים ביותר שנחשפו עד כה בארץ ישראל. השער הזה נחשף בחפירות העבר על ידי פרופסור אוסישקין בצידו הצפוני, ואנחנו חשפנו לפני מספר שנים את צידו הדרומי של השער. הפתעה גדולה הייתה לי כשחפרתי את זה. ההפתעה הזו לקחה אותנו אל סיפור מרתק שכדוגמתו לא ידעתי. יש לפנינו שער שהשתמר לגובה של יותר מ-4 מטרים. הוא בנוי במסדי אבן ובנבני בוץ מעל. כל השער היה מטוייח בטיח לבן. זאת אומרת שמי שנכנס בדיוק כמו שאנחנו נכנסנו, צריך לדמיין שער לבן. פה במעבר השער, צמוד לפתחים שנכנסים אל התאים, ישנם ספסלים, ואם אתם רוצים לדמיין את הזקנים והשופטים שיושבים בשער, דמיינו לכם שהם ישבו פה. משנה לממצאים המרתקים שמצאנו פה, אולי הדבר המרתק ביותר הוא המקום הזה. במקום הזה אני נכנס אל מקדש שער יחיד במינו, שנתגלה פה על ידינו לפני מספר שנים. אני עומד בהיכל של מקדש השער. ההיכל הוא המקום לפני קדמת קודש הקודשים. ופה במעבר הצר הזה, אני זוכר את הרגע שחפרנו, ובדיוק במקום הזה נחשפו לנגד עינינו 3 ממצאים שעוררו סערה בעולם הארכיאולוגי, אבל הם נותנים לנו פתח אל הסיפור המקראי כלשונו. במקום הזה בקודש הקודשים נחשפו 2 מזבחות של 4 קרנות. למה זה כל כך חשוב? יש המון מזבחות של 4 קרנות, אבל במקום הזה, חברים וחברות, נמצאו המזבחות שקרנות המזבח כתומות על ידי איזמל חד. מה זה אומר שהן כתומות? קרנות המזבח ככל הנראה עברו חילול ורפורמה. ומי מקיים פה רפורמה גדולה? אנחנו מעריכים שאם תקראו את ספר מלכים ב' פרק י"ח פסוק ד', תגלו שחזקיהו עולה לשלטון. את עלייתו לשלטון על מנת לאחד את העם, לאחד את אותם גולים שגלו, זה אתה מממלכת ישראל, הוא מנסה לרכז את הפולחן בירושלים.
איך הוא מרכז את הפולחן? הוא שובר את כל הבמות. בשערים ובשטחים הפתוחים, ואומר לכולם, אנא סורו לירושלים לחוג את חג הפסח. והנה אנחנו עומדים פה, כמעט 2,700 שנים אחר כך, ומגלים את אותה רפורמה של חזקיהו, שהוא שבר את קרנות המזבח. הדבר השני שהסעיר אותנו, בפינת החדר חשפנו ממצא יוצא מן הכלל. חשפנו אבן עם חור בתוכה, ואותה אבן, חברים, לא גרמה לי, לא לישון באותו לילה. מסיבה מאוד פשוטה. האבן הזו, חברים וחברות, היא, תסתכלו רגע, שירותים. מה עושים שירותים? אסלת שירותים בתוך קודש קודשים. זה דבר מדהים. עכשיו אתם מבינים גם למה לא ישנתי כל הלילה. כי הייתי צריך להסביר את הפרשנות להיותם של שירותים בקודש הקודשים. בבקרו של שבת פתחתי את ספר הספרים. הלעלתי, הפכתי, והלעלתי, ובסופו של דבר גיליתי את פרק י' בספר מלכים ב', בו מסופר על יהוא, יהוא מלך ישראל. הוא כתוב שהוא משמיד את עבודת הבעל, הוא הורס את המקדש שלהם, הוא הורג את עובדי הבעל, והוא שם במקום המקדש מכרעות. זאת אומרת, מוצאות. זאת אומרת, שירותים. ייתכן וחזקיהו, אפילו הוא המלך, או אולי אפילו פקיד אחר שלו, פקיד בכיר, הגיע פה אל המקדש הזה, אל קודש הקודשים, הציב פה את השירותים האלו, ואמר, אתם לא יכולים יותר להתפלל פה בלכיש, אתם צריכים להגיע לירושלים. הסיפור הזה הוא סיפור מסעיר, כי הוא לקח אותנו מרחק פסיעה בין מקרא לבין ארכיאולוגיה. בואו נלך למקום אחר מסעיר, פה בתל אחיש, אחרי שביקרנו פה, ואם אתם שואלים את עצמכם, למה עדיין אי אפשר לראות את השער, ולמה זה מכוסה בעצים, התשובה היא שאנחנו ממש בימים אלו מפרקים את הקונסטרוקציות על מנת לשמר את השער הזה ולהפוך אותו לאתר קולט קהל מהמעלה הראשונה יחד עם רשות הטבע והגנים הלאומיים. מתחתנו יהיה מרכז מבקרים, כאשר החוויה למבקר ממש עוד כמה חודשים תהיה בהחלט יוצאת מן הכלל בעודנו עולים במעבר השער. שימו לב, מעבר השער הוא המקום החשוב ביותר בעיר. הוא ממש כמו הקניון של היום. הוא מרכז בתוכו את המסחר, ואת המשפט, ואת הפולחן, ועוד מכלול שלם של דברים שיחד יוצרים פה סיפור שלם, סיפור מקראי, סיפור של תקופה של ימי הבית הראשון. פה לצידנו יש מבנה אולי הגדול ביותר שנחשף עד כה בארץ ישראל, וחשיבותה נודעה לו כבר על ידי החופרים שחפרו פה בתל לחיש בעבר. המבנה הזה, חברים, הוא ארמון מלכי יהודה. בואו נלך, אנחנו פוסעים אל עבר הארמון. כאשר אנחנו היום יודעים ששטחו של הארמון היה כ-13 דונם. 13 דונם זה דבר גדול. השטח הבנוי של הארמון היה כמעט 3 דונם. דמיינו לעצמכם שהיום אנחנו גרים בדירות של 100 מטר, אולי 150, אם שפר עלינו מזלנו, ובעת העתיקה ארמון של 3 דונם במרכז העיר, כאשר החצר הגדולה סביבו עוד 10 דונם, למעשה הוא תפס את רוב שטחה של העיר. ומן הסתם, הארמון הזה, הוא למעשה יושב במרכזה של העיר, והוא אחד מהמונומנטים
שכל מי שיסתכל על לכיש מרחוק ראה את הארמון. במסגרת עבודות הפיתוח פה בגן לאומי תל לכיש, אנחנו הצבנו יחד עם רשות הטבע והמתכננים שורה של כיסאות. אתם רואים את הכיסאות? אתם זוכרים שבתחילת הסיור אני אמרתי לכם שבתל לכיש שלטו מלכי יהודה החל מימיו של רחבעם בנו של שלמה ועד אחרון המלכים והוא צדקיהו. שימו לב שכל מלך מוצב פה על כיסא וגובה המשענת שלו הוא כגובה שנות המלוכה שהוא מלך בממלכת יהודה. אז אם אתם עיניכם חדה אתם רואים שלמשל מנשה מלך שנים ארוכות, כמו גם עוזיהו שמלך שנים ארוכות. אבל אחד מהמלכים שדיברנו עליו קודם הוא חזקיהו, ואותו מלך חזקיהו שגם מולך לא מעט, הוא זה שעורך את הרפורמה והוא זה שמורד באשורים. תזכרו את המרידה הזאת באשורים, נדבר עליה בתחנה הבאה. אני מציע שנעלה למעלה, הסיבה היא, אני רוצה שהציבור שצופה בנו יוכל להיווכח בתצפית המרהיבה שיש מהארמון אל כל עבר שפלת יהודה והערים החשובות. התצפית הזו תהיה לנו חשובה לסרטון הבא שלנו, דרך מלכי יהודה, כאשר נעמוד במגדל נחל הדוריים, ושם נבין את המשמעות כיצד שולטים בממלכה כשאין טלפונים ופקסים. הפודיום האדיר הזה של הארמון, לצערנו, השתמר רק במסד שלו, כאשר בחלקו העליון לא השתמר, אבל אני מניח שאתם יכולים לדמיין בעיני רוחכם את הגובה של הארמון ל2-3 קומות ואת הפעילות האינטנסיבית שהייתה בו. וואו, איזו תצפית. ככה באבחה אחת אנחנו יכולים לראות את מישור החוף בצד האחד, במערב, את שדרת ההר המרכזית במזרח, מצפון מזרח לנו את תל מרשה ואת תל גודד, ערים חשובות בימי הבית הראשון, ועוד שלל אתרים. למעשה, כשישב פה מלך יהודה ולא חשוב מי הוא, הוא הסתכל סביב, הוא הסתכל אל הממלכה שלו. זו ממלכת יהודה. כך היא נראית, ואפילו הצמחייה למעט היערות לא השתנתה מאז ועד היום. אז אם התצפית הזו מרשימה אתכם, אז אני בהחלט מזמין אתכם לעלות, אבל יש עוד נקודה אחת באתר הזה שהיא מסירה כל דמיון, בואו נלך אליה. אנחנו צועדים אל עבר סוללת המצור האשורי, אז בואו נלך אליה. נרד בזהירות. בזמן שאנחנו הולכים אל סוללת המצור האשורי, אני רוצה לספר דבר או שניים על קורותיה של ממלכת יהודה. סוללת המצור האשורית היא לא סתם פה. הסיפור מעשה הוא כזה. חזקיהו מחליט שהוא מורד באשורים. במרידה הזו חזקיהו מנסה לחבור בברית אל הפלישתים ואל המצרים. אותה ברית הייתה אמורה למנוע מהצבא האשורי
לפלוש אל האזור הזה, אל המרחב שאנחנו נמצאים, כמובן, ולעלות אל הבירה ירושלים, ועל מנת יעצור את הצבא האשורי, שזו אימפריה, נאמר, כמו ארצות הברית היום, או רוסיה, זה משהו מעצמתי. על מנת לעצור את הצבא הזה, הוא נדרש לחבור אל האויבים שלו מדרום וממערב. הגיע הרגע שהוא מכריז על אותה מרידה, ואותו סנחריב, מלך אשור, יוצא אליו ושואל מי הוא אותו מלך בממלכת יהודה, וסל שלי שמעז נמרוד בי, ויוצא עם צבא גדול מאשור לכיוון ארץ ישראל. בדרך הוא כמובן מגיע מצפון, יורד, מכניע את הפלישתים צ'יק צ'ק. המצרים שרואים את הצבא הגדול נמלטים חזרה למצרים ולא ממלאים את חלקם בברית ובעסקה. מדוע זה חשוב? זוכרים את דבריו של הנביא ישעיהו? משענת קנה רצוץ. משענת קנה רצוץ נאמר בדיוק על אותה ברית מוזרה שחזקיהו ניסה לקרות עם אותם מצרים. סנחריב מגיע לפה וקובע את המחנה שלו למרגלות תל לכיש. במהלך מספר חודשים, אנחנו לא יודעים בדיוק כמה זמן, אותו סנחריב מקים סוללת מצור אדירה. מהי סוללת מצור? פה בתל לכיש יש לנו עדות יחידה כמעט בעולם הקדום בתקופה הזו לאותה סוללת מצור. העדות הזו לוקחת אותנו אל סוללה ששטחה בבסיסה רחב מאוד, וככל שעולים פנימה זה בצורת קונוס, הולך ועולה, הולך ועולה. סוללה מורכבת מהאדמה ומאבנים ומדברים נוספים על מנת להדק. לצורך מה? לצורך העלאת איילי המצור, איילי הניגוח, מכונות המלחמה האשוריות, על מנת לקעקע את החומה שהייתה פה, והייתה פה חומה מאוד מאוד מסיבית, ממש פה על קו הגבול של האתר. אנחנו מכירים מהחפירות הארכיאולוגיות חומה שרוחבה 6 מטרים, בנויה בלבני בוץ, בלבני בוץ, כך שיש לפנינו עיר בצורה שצריך להשמידה, וכזכור לכם, זו העיר השנייה בחשיבותה לירושלים. אם כן, האשורים מגיעים, מעמידים את המחנה שלהם ממש איפה שמושב לכיש היום, ויוצרים פה את אותה סוללה אדירה שאנחנו עומדים למרגלותיה. הסוללה הזאת הולכת ומתרוממת. המגנים האומללים, שפה יש לכם ציור נפלא שלהם, עומדים בשער העיר וזורקים לפידי אש. הם יורים חצים, הקשתים יורים חצים. ודבר נוסף שהם נוסעים, הם לוקחים אבנים בגודל של 200 או 300 טון, קילו, סליחה, מחוררים בהם חורים, קושרים אותם בשרשראות ומנסים בשיטת המטוטלת להעיף את איילי המצור הגדולים של האשורים. שכל זה לא מצליח להם, הם מחליטים לעשות דבר נוסף. אתם רואים את השקע הגדול שנמצא פה? מה שעושים אותם חברים, הם למעשה עורמים ערימת אדמה אדירה ושופכים בצורה נגדית לסוללה שעולה מכיוון מושב לכיש, כך שהסוללה מתרוממת והמגנים שופכים סוללה נגדית ויוצרים מעין צורה של גמלון, צורה של משולש שאנחנו עומדים במרכזו. איך אנחנו יודעים את זה? כי כשחפרו פה
מצאו את הסוללה שמתרוממת מצד אחד ואת הסוללה הנגדית שהתרוממה מהצד השני. האירוע הזה הוא אירוע דרמטי, מכיוון שבסופו של דבר האשורים כובשים את לכיש. ככל הנראה הם לא מצליחים לכבוש את ירושלים, אבל הם עושים פה מהפכה נוראית שלוקח ליישוב הזה בממלכת יהודה להתאושש ממנה שנים ארוכות. על פי הכרוניקות האשוריות, על פי תבליטים, שכל מה שתיארתי מתואר בתבליטי לכיש המפורסמים, אנחנו יודעים שככל הנראה סנחריב האשורי השמיד פה באזור הזה 46 ערים וקרוב ל-2,000 כפרים וחוות. זה אירוע דרמטי. זה אירוע שהוא עד כדי כך דרמטי והקרב היה כל כך רציני, שסנחריב הציב את התבליטים לאות הניצחון על העיר לכיש בארמונו שבנינווה. האירוע הזה הסתיים בשנת 701 לפני הספירה. זו בדיוק הנקודה שכשחפרנו את שער העיר, כשחפרו פה קודמיי את האתרים, זו בדיוק הנקודה שהם ראו את אותה שכבת חורבן. אני זוכר בשער העיר חצי מטר של קורות צרופות, פחם ואפר, ובתוכם עשרות ראשי חצים שהיו תקועים בקירות וברצפות, כי איך כבשו בעת העתיקה? בדיוק כמו היום, לוחמה בשטח בנוי, שריפה של המקומות, ירי של הקשתים על מנת להרוג וכניסה אל העיר. האירוע הזה לא עצר את תל לכיש מלהמשיך להתפתח. רק הבבלים שהזכרנו אותם בהתחלה, הם למעשה החריבו את תל לכיש בצורה טוטלית וסיימו את קיומה של ממלכת יהודה. אבל אנחנו לא אנשים טרגיים. תסתכלו פה מאחוריי. זה מושב לכיש. זאת אומרת שגם אם חלפו 2,700 שנים, או אפילו רק 2,500, אנחנו עדיין עומדים פה. אני מקווה שנהניתם מהסיור הקצר הזה בתל לכיש, להחזיק את ההיסטוריה, את התנ"ך ואת הארכיאולוגיה על כף היד. תודה רבה.